אהלן, מה נשמע? שם שלי זה בר רווח. אני בעל שלוש מספרות בארץ, בראשון, במודיעין ובדבריה. אני 20 שנה כמעט, 18 שנה יותר נכון, ספר. מתעסק בכל עולם התוספות, אם זה יחידות, טרסים, שיטת הנוצה, הלחמות. כל הזמן היה לי תשוקה ליותר תפירה ויותר אני לשלוט על הנושא הזה, כי כל פעם זה הזמנות וכאבי ראש. הרבה זמן אני עוקב אחרי רינה, אם זה ביוטיוב, אם זה באינסטגרם, אם זה בהמלצות מהרבה ספרים שאני מקבל עליה כמורה ששמעתי עליה הכי מקצועית שיש. חששתי, כי זה בכל זאת תפירה, זה היה נראה לי משהו רחוק, אבל באמת שהגעתי לרינה, קיבלה אותי, חבל על הזמן. ההסברה שלה בתור מורה והיחס והסבלנות לאחד כמוני שיש לו הפרעות קשב וריכוז ברמות הכי גבוהות שיש, באמת, זה מקום שהוא בית, נותנת לך אווירה של משפחה, אכפתיות. אנחנו עכשיו מצלמים את הסרטון ב-11 בלילה, אנחנו פה מ-8:30. היא באמת מבינה את הבן אדם, רואים שאכפת לה מכל תלמיד. אני נהניתי, אני באתי לקורס של איזה כמה דברים, אבל אני נראה לי שאני הולך על כל, על כל התחום, אם זה פאות, אם זה תפירה של יחידות. אני אמנם למדתי את הטרסים עכשיו, אבל מרוב שכיף פה ואתה רואה והרגשה של ביטחון ובאמת חבל על הזמן, אז אני כנראה אלך על הכל. באמת באמת, רינה, אין עלייך, אוהבים אותך מאוד, תודה רבה לך על סבלנות. בהצלחה, בהצלחה, תצליח. תודה.